שבוע טוב מוריי ורבותיי, היום הכותרת שלנו היא למה הוואקף נשאר בהר הבית, או בכלל למה הערבים נדבקים אלינו. אנחנו כמובן לא עוסקים סתם בפוליטיקה אלא לומדים תנ"ך, אז אני מתחיל ואני תופס דווקא את ספר דברי הימים שהוא לא נלמד כל כך, ובתוכו, בסופו, יש סיפור על מלך יהודה בשם יואש. בוא נעשה טיפה רענון. אתם זוכרים את עמון ומואב בתנ"ך? מאיפה הם הגיעו? בואו נעשה רענון. מלוט, נכון? לוט, הסברנו כמה פעמים בשיעורים האלה, הוא היה הצל של אברהם אבינו. גם המילה לוט פירושו צל. כלומר, או טולה. טולה בארמית זה צל, ולוט זה הסרת הלוט. זה קליפה. הכיסוי של אברהם, הצל של אברהם, זה שהולך צמוד אליו כל הזמן זה לוט. אז למה הוא הולך צמוד אליו? כי הוא יודע שיש בו קדושה. כן, הוא בן אחי אברהם. אבל באיזשהו שלב אברהם אומר לו, יפרד נא מעליי. הוא מפריד אותו מעליו. ולוט מתחבא במערה עם שתי בנותיו, ונולדים לו מבנותיו שני עמים מפורסמים בתנ"ך, ולכאורה איפה הם היום בדיוק, עמון ומואב. ותקרא שמו בן עמי, ילדה ממנו הבכורה, והצעירה, כן, והבת האחת ילדה ממנו את עמון, וילדה אחרת את מואב. היא אפילו גילתה שזה מואב ברוב חוצפה, כן? וכל זה אומרים לנו חז"ל, על זה אני בונה את השיעור. תדעו לכם שהמלכות של יהודה, שאנחנו כל כך עוסקים בה בערוץ הזה, והמשיח, הוא בנוי, אין ברירה, הוא בנוי גם על קליפת עמון ומואב. ובלשון חז"ל, זה בלשון הקבלה, בלשון חז"ל זה שתי פרדות טובות יש לי. אני צריך להוציא מילות שני פנינות טובות, ומלכות יהודה לא תוכל לקום. אם היא לא תכלול גם את השפלות שבגויים, אם היא תכלול את הגבוהים של עם ישראל, שבט יהודה, בסדר. גם בתוכו צריך להיות שבט דן, שהוא השפל, נגיד, שבשבטים. שכאן עשינו דיון פעם שישי הוא מיהודה, אבל אשתו ניצבת בת עדאל, המופיעה בגמרא, בכמה צדי א', נכון? שקוראים לה ניצבת בת עדאל, והיא כנראה, לעניות דעתי, עד כמה שחקרתי, לא מצאנו לה שום משהו ודאי, אבל כפי הנראה הולך ומתבהר, היא משבט דן. איך שלא יהיה, תמיד הגדול שבישראל לקח איתו את הפשוט שבהם, וכך בנה שלמה את בית המקדש. כן? זוכרים את חירם ממטה נפתלי, או ממטה דן, לא משנה, תלוי איפה מסתכלים בתנ"ך. וכך היה גם בתורה, ובצלאל בן אורי מלכו למטה יהודה, ואיתו אהליאב בן אחיסמך למטה דן. שניהם אריות. דן גור אריה, יהודה גור אריה. יש אריה עילי ואריה תחתי. טוב, אז אנחנו יודעים שהמלכות שלנו חייבת לעבור דרך הבירור ניצוצות הזה, כן? שהרי אמרנו כמה פעמים שעם ישראל הוא מברר ניצוצות בעולם, הוא כמו מעבדה שמבררת ניצוצות בכל מקום. עד הבירור האחרון, שזה... אומרים שזה בדור הזה, בראש של משיח. טוב, אז עכשיו בואו נקפוץ, תראו איזה יופי, זה קשור גם לוואקף בהר הבית, תכף נראה איך זה קשור לכותרת. הרי את זה אנחנו רוצים להסביר, אבל יותר אנחנו רוצים ללמוד לא פרק, אלא שני פסוקים בתנ"ך. בואו נסתפק בשני פסוקים. מי שרוצה לעקוב איתנו יפתח בדברי הימים ב', פרק כ"ד, פסוק כ"ג. יואש, מלך יהודה, אני אתן את הרקע. הוא התחיל סטארט-אפ כזה של מלכות יהודה. מלכות יהודה הייתה דוד, שלמה, רחבעם, עשה יהושפט, יורם, אחזיה, קריסה. כל הזמן הייתה ירידה שם. בעשה זאת הייתה עלייה, אבל זה מין כמו אק-אק-אק-אק כזה. יורדת, עולה, יורדת. הגיע לאחזיה, מלך שנה אחת. זה חלש מאוד, אין משילות, ואז מתחיל סטארט-אפ כזה של מלך חדש שהכהן מגדל אותו אצלו בקודש הקודשים. יואש מלך יהודה שהצליח מאוד, שיפץ את המקדש, קראו לו יואש כי היה חשש של ייאוש מעם ישראל באותו זמן. תעקבו אחרי זה, כשיש מלך יואש, היה חשש ייאוש, ואז הוא ביקש לשפץ את המקדש על מה שעשתה עתליה. זה קרה, דברים דומים קרו ביושיהו, גם היה ייאוש, גם הוא ביקש לשפץ את המקדש, אבל שם זה היה כבר על חזור. טוב, בכל אופן, היהודי הזה, יואש מלך יהודה, שוב מלך 40 שנה.
אם הוא מולך 40 שנה מחדש, זה אומר שמשהו חדש מתחיל, באמת משהו חדש התחיל. ואז 40 שנה, אחר כך אתם תראו שזה עוד פעם יורד. המציאה מלך פחות, 25 שנה, אחר כך ירד, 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 ועד עוד פעם יש... המלכות הולכת במין, מקבלת החייאה ממלך אחד חזק, ואז אחר כך פחות, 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 ועוד פעם, בערך רביעיות כאלה, כן? יש שיעור שלם על שמלכויות, זה רביעיות בכלל. אז עכשיו נתמקד בדבר הקטן, שאותו רציתי להתמקד עליו, רק סליחה רגע. כן, ברשותכם, נחזור ליואש. אז בואו תהיו איתי, נתתי ככה כמה רקעים שיכולתי, בקצר צרה. המלך הזה, יום אחד, עכשיו מתחיל הסיפור, באים שרי יהודה, אומרים לו, תשמע, אתה גדלת כתינוק בקודש הקודשים כי הכביאו אותך מפני עתליה המרשעת? תשמע, אתה אלוהים. אתה אלוהים. הוא שמע את זה וקנה את זה. זה קרה אחרי שמת, אני קורא לזה הגננת שלו, מורו ורבו יהוידע הכהן, שהיה בן 130, שהוא הכהן היחיד שנקבר בעיר דוד. איך קוברים בכלל כהן בעיר דוד עם מלכי יהודה? אבל בגלל שהוא עשה חידוש למלכות יהודה, כן? אז הוא נקבר עם מלכי יהודה בעיר דוד. 11, נדמה לי, 10 מלכי יהודה הקשרים, והוא, כן? אשתו נקרא יהושבע, קשור למלכות. יש פה הרבה עניינים, יש פה הקבלה בין זה לבין אהרון שנשא את אלישבע בת עמינדב. בכל אופן, המלך הזה חושב את עצמו אלוהים. עכשיו נרד לרזולוציה הדקה הזאת שאומרת, שאמרו לו, אתה רוצה להיות אלוהים? הוא אמר, כן, כן. והוא היה קדש. התורה אומרת, לא יהיה קדש בבני ישראל. כן? זה בא מהמילה קדוש, אבל ההפך. כן? ואז, תראו מה קורה. עכשיו תיכנסו לסיפור. פסוק כ"ג, דברי הימים ב', פרק כ"ד, פסוק כ"ג, אני אומר לכם, זה פרק לא למיד בעליל. לא, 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 לא מגיעים לפה, לא, לא חופרים פה כל כך. ויש פה אוצרות שלדעתי לא נחפרו. אז הוא אומר, ויהי לתקופת השנה, באותה שנה כבר, עוד באותה שנה, באותו תאריך, שנה הבאה, אחרי שהוא עשה את עצמו אלוהים, אותו יואש, זה אותו יואש שאתם מכירים מהפטרת שקלים, שעשו חור בארון ועשו איסוף של כספים למקדש, כן? מי ש... אז הוא אומר, שבאו חיל ארם, עכשיו בואו ניכנס לתמונה, הם באו אל יהודה וירושלים והשחיתו את כל שרי העם מעם. וכל שללם שילחו למלך דרמסק. פה פתאום דמשק מופיעה כדרמסק. יש פה איזה עניין של הידרדרות. הקליפה של, של המקדש, הצד האחורי של המקדש, שזה דרמסק, הוא משתלט עכשיו. הם באו מהצפון, ועוד הוא אומר לך, כי במצער אנשים באו חיל ארם, ואדוני נתן בידם חיל לרוב מאוד. כלומר, באו מעט מאוד אנשים מארם לתקוף את מלכות יהודה והצליחו בקלות. אנחנו תמיד רגילים להגיד שהיהודים מנצחים את הגויים מעטים נגד רבים. אם תשאל פעם שאלה בכיתה או לא יודע איפה, תגידו, איפה מצאנו שגויים ניצחו את ישראל מעטים נגד רבים? זאת התשובה שטענו. כשיואש מלכותו הידרדרה והוא עשה מעצמו עבודה זרה, באו אליו מעט מאוד חיילים מארם ותקפו והם הצליחו נגד עוצמה אדירה של מלכות יהודה. ואת יואש עשו שפטים. עשו בו שפטים. טוב. אוקיי, אז הם פצעו אותו. אז מה הם עשו איתו? בוא נראה עכשיו, זה מאוד מעניין. ובלכתם ממנו, אני בפסוק כ"ה, כי עזבו אותו במחלויים רבים. יכלו להרוג אותו, אבל אמרו, הוא כבר חטף ממנו כל כך הרבה. הוא עומד למות, הוא במיטה. טוב. עכשיו תראו איזה יופי. התקשרו עליו עבדיו. עבדיו, אלה שבבית שם, שמגישים לו תה וקפה ומגבת, הם עכשיו הרגו אותו על מיטתו והוא מת. הם התקשרו עליו בדמי יהוידע. שכחתי לספר לכם שהוא לא רק שהוא עשה מעצמו עבודה זרה, אלא הוא הורה לסקול את זכריה בן יהוידע, בבית המקדש, שעל זה קונה ירמיהו, אתם זוכרים במגילת איכה, אומרים בני ישראל, אם תאכלנה נשים טיפוחה, בני טיפוחים, אם תאכלנה נשים ילדיהם, בני טיפוחים, עונה להם ירמיהו, כן, אתם יודעים למה זה קרה, שנשים אכלו את הילדים שלהם, והחורבן וכל זה, אם יהרג במקדש אדוני כהן ונביא, אתם זוכרים מה עשיתם לאדם זכריה בן יהוידע? מדרש מפורסם, לא רק בתשעה באב.
שהדם שלו לא שקט 252 שנה, עד שבא נבוזרדן, כל זה בסוגריים עדיין, עד שבא נבוזרדן ואמר, מי זה? למה הדם פה לא נמחק? הוא רצה לשטוף את זה, לא הלך לו, אז הוא שחט עליו דם אלים וכבשים ועתודים, ולא, הדם רתח. עד שהוא התחיל לשחוט עליו ילדי ישראל, ועד שהוא פנה לשמיים ואמר, השם, אני הרגתי כבר את הטובים שבהם, ואז הדם נח. זה משהו מבהיל, יש קינות על זה. דם זכריה בן יהודה. דומני שיש קינה של רבי יהודה הלוי. במחזור יוצא מרוקו יש קינה מדהימה שם של רבי יהודה הלוי. יום אכפי או משהו. בכל אופן, יש כאן דברים גדולים מאוד שקורים. מי כותב את הספר הזה? אנחנו אוחזים בספר דברי הימים, תחזיקו ראש. מי כותב את הספר? עזרא. הוא חוזר על דברים שכתובים כבר בספר, יפה, מלאכים. אבל הוא חוזר בשינויים. פה מחסיר, פה מוסיף, פה מחסיר, פה מוסיף. זה לא כדי להרגיז אותנו, אלא כדי ללמד אותנו הרבה דברים. כמו שאומר רבי סימון, לא ניתן ספר דברי הימים, אלא להידרש. בוא נדרוש אותו. בני יהוידע, עכשיו הוא, אז בקיצור, הורגים אותו, אותם עבדים, בדמי יהוידע, הם יודעים שהוא הרג את, לא רק את בן יהוידע, אלא את בני יהוידע, והרגו על מיטתו, כמו שנאמר על ישבושת, וימות. עכשיו תשימו לב, ויקברו בעיר דוד, ולא קברו בקברות המלכים, כי הוא חטא. על כל מלך כתוב בניסוח טיפה שונה. בעיר דוד, בקברות המלכים, לא בקברות המלכים, בגן עוזה. צריך עבודות על הספר הזה, זה ספר מקסים. עכשיו אני בפסוק כ"ו, וזה עיקר דברינו. אני כל הזמן הקדמתי כדי להגיע לפה. כי קשה פתאום לפתוח בפסוק הזה, פתאום. ואלה המתקשרים עליו, עזרא הסופר, שהוא הנביא מלאכי, חותם הנבואה, אומר לנו, תשמע, בספר מלאכים לא כתבו בדיוק מי אלה. כתבו שזה יוזכר ויוזבת בן שומר, אבל אני רוצה לפרט לך מי הם. אלה המתקשרים עליו, זבד בן שמעת העמונית, הוא רוצה להגיד לך, זה העמוני, ויהוזבד בן שמרית המואבית. את מי זה מעניין, תגידו לי? את מי זה מעניין? מה אכפת לי מי זה, איך קוראים לו, מה מספר הנעליים שלו? אני לא מבין מה זה כל כך חשוב, מה זה כל כך חשוב להגיד לנו מי זה. אבל הוא אומר לך שזה אלה השומרי ראש, לא השומרי ראש, העבדים, אלה ששוטפים שם את הרצפה, שהרגו אותו, זה זבד ויוזבד, טוב, אחד עמוני ואחד מואבית. רבותיי, זה מצלצל, למי שמכיר את התנ״ך, זה מצלצל מאוד. זו סתירה מצלצלת לנושא של מלכות יהודה. למה? יש פה המשך, כמובן, אני לא רוצה להרחיב יותר מדי. מי הורג אותו? ופה אנחנו הולכים להגיע לוואק ולכל העניינים, שתחילת השיעור הכותרת. מי הורג אותו? העמוני והמואבי. אמרנו בתחילת השיעור, בקצרצרה, שהקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו ניקח את קליפת עמון, קליפת מואב, נחופף אותה אל הקדושה. זו מהותו של לוט. שאנחנו לוקחים דוד המלך בעצמו, סבתא רבא שלו, רות המואביה. למה? ככה. צריכים לגייר ולגייס כוחות של שפלי האומות. זה משיח. המשיח הוא לא בשבילי ובשבילך, הוא בשביל כל העולם. גם בשביל הצרפתים וגם בשביל הקושים, לא יודע מי. כולם מחכים לו, כולם זקוקים לו. כולם יתפקדו הרבה יותר טוב כשהוא יגיע. אלא הוא מגיע דרך עם ישראל, בסדר, זה לא בשבילי ובשבילך, זה לא משהו אגואיסטי, זה בשביל לתקן את כל הכדור. אומר, את כל העולמות, אומר, מואבי, והמוני הוא מואבי, הקליפה הזאת, ויש על זה הרבה בארי הקדוש, קליפת המון הוא מואב, הוא בלשון חז"ל שתי פרדות טובות. אז אמרנו, סבתא רבא של דוד, תחזיקו ראש, רות המואביה. מי זאת אמא של שלמה המלך? המלך ישראל, מלך המשיח בזמנו. ושם אמו, אתם זוכרים? נעמה המונית. זה מה שיש לך להגיד? כן. אני לא באתי בשבילי, באתי לתקן את כל העולם על שודדיו, על הפריצויות שיש בו, הפריצות של עמון ומואב. אני אותם מתקן, והם מוכפפים אל הקודש. אריכות גדולה בארי, מי שירצה, אבל נגיד את זה בשפה שלנו, כי השפה של הארי מאוד קשה, וגם הדברים שלו גבוהים, אני לא יודע אם אני מבין אותם לאשורה, אבל קצת טעימה. הוא אומר לך, שמע, יש פה קליפה. לא רק קליפת עמון ומואב, רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, ארץ ישראל, אנחנו חושבים שזה משהו חומרי. יש בארם קליפת ארם. כשלבן אומר ליעקב, יהיה פה גלעד, אז זה הפך להיות הגלעד, ושם אומרים המקובלים, קליפת ארם מתחילה. לא משנה אם אנחנו מבינים, או עד כמה אנחנו מבינים מה הכוונה קליפת ארם. כל אחד מה שהוא מבין. בסדר? עכשיו, מה קורה?
הקליפות האלה הם שומרי הראש של מלכות יהודה. ברגע שמלכות יהודה מאירה ונוצצת ומוסרית מאוד, הם שומרים. מה זה וקף? וקף, עומד. אני זקיף, אני עומד לשמור. הם שומרים על מלכות יהודה שתעמוד לנצח. כי זאת הקליפה. אתה יכול להעמיד תפוס בלי קליפה על השולחן? תוך יומיים הוא הלך, תוך חצי יום. עם הקליפה הוא יכול להחזיק כמה חודשים, כמה... זה בדיוק העניין של קליפות, גם במובן הפיזי לכאורה, גם במובן הרוחני כמובן. אז עכשיו, ברגע שהמלכות הזאת נחלשת ויורדת ומדרדרת, אז במקום להגיש לו קפה, הם יורים בו. פשוט מאוד. אתמול הגשנו לך קפה, מגבת, מה שצריך, אנחנו פה. אתה ירדת, אתה הדרדרת, אתה לא שווה. הרגו על מיטתו. כן? יריעה אחת וגמרנו. זאת אומרת, אותם הכי קרובים אליו, אלה שמסובבים אותך, זה אותו עניין שהערבים בעצם, שם הוואקף, שאני ממשיל אותם, הם ירדנים. ירדנים זה המון. מאוד יכול להיות שיש פה איזו המשך וגלגול של אותו עניין. אנחנו נשמור על הר הבית, אתם לא תיגעו בו יהודים, כי אתם לא נראים לנו אותם יהודים של פעם. אנחנו חשבנו לראות את היהודים האותנטיים חוזרים. מלכות יהודה חוזרת, אנחנו נבוא, תפדל, אנחנו פה בשביל לעזור לכם, אנחנו פה בשביל לשטוף את הרצפה, בשביל לארגן את העניינים. הם רוצים את זה, אנחנו לא צריכים אפילו להגיד להם את זה. הם רוצים אותנו גדולים, ולהגיש לנו, ולהמליך אותנו. הקליפה מתכופפת אל הזה, או החיקוי מתכופף למקור, לא משנה איך תגידו לזה. הקליפה מתכופפת, השפחה באה להגיש לגבירה. אבל כשלא, עדיין זה לא, הם לא קולטים את הזהות של היהודים, מה בדיוק הם רוצים, האם הם רוצים להיות אירופאים, או מה בדיוק הם רוצים מעצמם. איפה הבשורה היהודית האותנטית, כשהיא לא נשמעת, זה 70 שנה, באופן רשמי, לא מדבר מאנשים פרטיים, אז הם אומרים, אוקיי, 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 אתם לא תיגעו במקום הזה, אנחנו שומרים אותו, למי? לא יודעים למי. למי שמגיע. כלומר, זה מה שנקרא, איך נקרא הר הבית בערבית? חרם שריף. כן? החרם, כן, ההקדש של השליט. מי זה? מי, שלכם זה אלקצה, לא? כן, כן, אבל זה לא יודעים למי, זה שומרים. יש כל מיני שמות, לא בקיא בזה יותר מדי, אבל זאת אומרת, אנחנו שומרים את זה. אם תרצו, זה ההפטרה של סוכות שם כתוב, וחרם לא יהיה עוד, זה קשור לזה שנבקע הרזתים, אבל זה עניין אחר. אבל פה... כן, חרם שריף, כלומר, אנחנו, הקדש של השליט, שלח לאיזה שליט, לא יודעים מי זה, אנחנו שומרים עליו. זה אתם היהודים, שעוד לא יודעים מי אתם. ברגע שאתם היהודים תבינו שאתם לא חתול אלא אריה, אנחנו מיד נפתחתם, תפדל, כנסו, זה שלכם. מה עשה הרבנה היבוסי כשהגיע דוד במלחמת ששת הימים של דוד המלך דאז? כן, הוא הגיע להר הבית, והרבנה היבוסי אמר, כן, קח את הכסף שלי. איפה הקוטג'? של הרבנה היבוסי היה נמצא עם התרנגולות שלו והכבשים, במקום שמקריבים מזבח, במקום של עקדת יצחק, במקום של בית המקדש. אז הוא אומר, סליחה, זה לא שאני אקח את זה בחינם. דוד אומר, לא, בוא נחתום. טוב, זה הסיפור שם. אבל הוא נתן לו את הכל. כן? זה מזכיר קצת את ששת הימים. במומנטום, כולם ברחו. איפה היו אותם זה? אומרים שהם עשו... נסיגה לאחור, שכחתי את השמירה, הם ברחו משם, כשמות הגור השקיף לתוך הזה, הם לא ראו כלום, הם ברחו, אומרים לאזור ירדן, להר נבו, הם רעדו מפחד, הם אמרו, בעל הבית חזר. אחר כך הם זהו שבעל הבית לא סגור על עצמו, והשאר זה היסטוריה, אתם יודעים את זה, כן? כשהבעל הבית לא סגור על עצמו, אז הם סגורים על עצמם. אמרנו שהיחס בינינו לבין הערבים, זה לא חייב אתן לחיות לעולם, אפילו שנייה אחת לא תהיה כזאת, זה בלה או תן לבלוע. או אתה מכפיף את הקליפה לקדושה, או הקליפה משתלטת על הפרי ואין פרי. דרך אגב, הסברנו שגם זה יעקב ועשיו, כן? אמרנו את הפתגם הנפוץ בבריטניה, בקרב ילדי הגן שם. איסו אנד איקו, אני פעם לא מצליח להגיד אותו. איסו זה עשיו, ואיקו זה יעקב, הסיטין עוד הסיסו, יושבים על המדרגה, על הנדנדה אחד למעלה, אחד למטה. אין דבר כזה, היא מלאה אחור הווי, חסגל כבב פסוק א', או אני או אתה, מי כליל אתיופי, אתה או אתה. וזה גם יחסים בתוך עם ישראל בין אפרים ליהודה. או שיוסף בולע את יהודה ואומר לו, תשמע, אתה לא מתפקד כמו שצריך, ירובם בנבט, או ששלמה המלך שולט כמו שצריך בקדושה ובטהרה, וירובם תחתיו.
ברגע שהוא מפקשש, בסדר? זה אין וקום. יש כאלה אנשים עוד חיים בתפיסה המאוד מאוד לא נכונה של לא, זה חייב ותן לחיות. חייב ותן לחיות זה גרמניה מול, לא יודע, מול בריטניה. זה לא אנחנו. אנחנו פה בשביל לעשות בלגן. אנחנו לא פה בשביל שקט. לא באנו בשביל לעשות שקט. באנו בשביל לעשות בלגן. שיביא את השקט היותר מתוק. כן? שיביא משמעות. אנחנו לא, אף אחד לא רוצה שקט בכלל. רוצים משמעות. רוצים סיבה לחיות. רוצים להבין למה אנחנו פה. זה יובן ברגע שהזהות שלנו תחזור לעצמנו. אז עוד פעם, לקחתי פה ברשותכם, אם אפשר לסכם, שני פסוקים שהאירו, אני חושב שהם מאוד מאוד דחוקים בתנ"ך מבחינת קרן זווית, וככה לא שמים לב אליהם. כלומר, אנחנו שמים לב לאורך כל התנ"ך, איך עמון ומואב הם שומרים על מלכות בית דוד, על מלכות שלמה, על זה, על זה, על זה. ברגע שיש ירידה, בום. כן? הקליפה היא תופסת את העניינים. לכן הוא אומר כאן, לכן הוא מפרט כאן, זווד בן שמעת העמונית, אני שוב אומר פרק כ"ד, פסוק כ"ו, מה חשוב לעזרה להגיד, אלה המתקשרים עליו. מה אכפת לי מתקשר? לא. הוא אומר, תשמע, הקליפה הזאת, או שאתה שולט בה, או שהיא שולטת בך. אמרנו פעם באחד השיעורים, הערבים או להגיש לנו קפה, או להגיש לנו קפה רותח ולשרוף אותנו. כלומר, הם, לא, הם פה בשביל משהו ברור. או לכאן או לשם. לא בשביל סתם לשבת באיזשהו מקום. אמרנו שאם אנחנו מפנים להם את ארץ ישראל, הם לא מקימים פה שום מלכות. הם הולכים מכות אחד עם השני בלי סוף. כי זה מה שהם יודעים. אין להם מלכות, הסברנו את זה על שם חם ויפת. שם זה מלכות, מישהו שמי יכול להיות לו איזושהי מלכות. יפת גם, חם לא. וזה חם בגדול הערבים. דיברנו על זה כבר הרבה, אנחנו, אחר כך הוא מסיים פה עם יואש, ואז מלאך המציע. אז יהיה רצון שנזכה שלא אנחנו נסביר לוואקף מה עושים, אלא אנחנו נסביר לעצמנו מי אנחנו, והם יבינו את זה לבד, ואמרו גדולים ממני, ישימו לך שטיח אדום, רק תתנהג כמו שמצופה ממך. לכן אומרים לנו כל היום, על דרך המשל, על האקבר. שכחת שעל האקבר? אז אנחנו נמשיך, נתקע אותך. נתקע אותך כל עוד אתה לא מבין שאללה אכבר. ברגע שתבין שאללה אכבר, אללה אכבר, סליחה, טוב מאוד, אני מוכן. ואז זה משתנה. זה משתנה. הם רוצים את המקור. ולכן אנחנו עם אטום, והם עם שני בלונים שורפים שדות בדרום, לא מסוגלים. לא יכולים. ביבי אמר את זה כמעט במפורש. אין פתרון. הוא כמעט אמר את זה רסמי. אתה יודע, עם פלומבה. אין פתרון, לא יהיה. הסיפור שם הוא סיפור רוחני, ואם יש פתרון ויש, הוא רוחני. זהות. מי אנחנו? מי אתם? מי אנחנו? מי אתם? כדור אחד לא צריך. אז יהיה רצון שנזכה להגדיל תורה ולהדירה, לברר את הדברים שלנו, כמו שצריך, את המקח שלנו. ואנחנו בבית שמש, בדלותנו, אני נותנים שני שיעורים בשבוע, בתנ"ך, עם הרבה תודעה, הרבה זהות, אחד ביום שישי ב9:30, רחוב דולב 78, מי שרוצה, בית כנסת משכן אברהם ומאיר, וגם ביום שלישי, בבית כנסת היכל אליהו, בשעה 12, עם יותר נטייה, עם יותר צד יותר קבלי, השיעור של יום שישי הוא יותר פשטי, ויהיה רצון שנזכה לביאת משיח צדקנו, וצריכים עכשיו להתפלל עליו אחרי כל מה שקרה עם הבחירות והמפץ וכל העניינים האלה. העסק מאוד נזיל, והגיבור זה לא החברי כנסת, אלא עם ישראל שהולך להמליך אותם, שהוא יזהה את מי הוא, מה הוא, בעזרת השם נזכה לגאולה השלמה. תגידו אמן.